שהבנות סיימו לחרפן אותי, הן יוצאות למסע ברחבי מסדרונות הקומפלקס. חדש, אם יש דיירים חדשים, מישהו משתמש במכונת כביסה, צריך לתת את הכל לבנות האלה. ואחרי, הנה, בודקות עם המנגנון, הצירייה של הדלת לחדר כביסה עובדת. הנה, זה עולה, עכשיו בוא נראה איך זה נסגר. ולמטה זה לא אמור ככה להיות, זה צריך להודיע להנהלה. אוקיי, סיימנו פה, נשאיר את האסיסטנטית ונמשיך הלאה. מה קורה? למה אסיסטנטית לא מצטרפת אליי? רשמנו את זה כבר.